تيك بون نمشيخ يلا اني لوخت على الكفتور تلخص تلخص علي شاني لوخت عليك للخوت على الكفتور شاي تدبري بون شاي ده اسم شلو تدبر امبراتيف لدبر تدبر ام ايمه شلخ شاي شاي pour les tous les شاي qui nous écoutent متنا زت متنا زت متنا شاي سيجر كادو نכון אני צריכה תשובה, כי אני רוצה להודיע לאמא שלי. אני צריכה תשובה, שזה בזמן דין רפונס. יש שאלה, ויש... תשובה. תשובה. למה? כי היא צריכה להודיע. להודיע, אופת, זה אנונסה, נוסי פרבניה. אם אני לא יכול, למשל, להגיע לפגישה, אני צריך להודיע. אוקיי? זה יודע, מודעה, אתה קונה? אוי. להודיע זה לברב לדעת או יפעיל. להודיע תוז'ור לה. מודיע, מודיעה. אני רוצה להודיע לך שבשבוע הבא אני לא בא. חז וחלילה. להודיע, זה תוז'ור לה, אלא אלדי, אני צריך, אני רוצה להודיע לאמא שלי, אם אתם באים או לא באים. להודיע, הודעתי. הודעת. כן. הודעתם. הודיע. הוא הודיע. הוא הודיע. כן. הודענו. אנחנו הודענו. הודענו. אחרי, הפיוטר זה הודיעה, תודיעה, יודיעה, נודיעה. נכון. זה קל. זה לג'ינסטיקה. זה קל. זה התעמלות. זה קל. זה קל, אוקיי. תראה, יש לה לפת כזאת חריפה, חריפה. אני לא יודע איך אומרים לפת בצרפתית. alors לפת... תעזור לי, au secours. ça va rentrer peut-être dans votre liste de courses. לפת זה הנבי. כן, voilà, הנבי, נכון. אין לזה הרבה טעם. וזה, זה באמת טרוק מרוקאי. תוסה, זה, יפעל דה... הוא מדבר על מנות מרוקאיות. כי היא ממוצא. מוצא זה אוריג'ין. ממוצא ספרדי? ממוצא מרוקאי. מרוקאי. כנראה. מוצא מרוקאי. מוצא ספרדי. כן. לא מרוקאית או ספרדית. לא. מוצא זה מתחילה. כן, בסקוד מוצא... alors, si on vous montre pas le mot, ça sonne féminin. Oui, mais c'est masculin. C'est comme Mifta. Mifta, Tsarfati. Nahon. Moza, Tsarfati. Nahon. Origine. Yeshla, l'effet kazot. Harifa, harifa. L'effet c'est féminin. Rak mi lachshov al ze, ani kvar mezia. Oh, rak shu choshev al ze, ki harif, ma ose lanu harif. Kshanachnu ochlim harif, mezim. Anachnu mezim, c'est transpiré. C'est encore un verbe du if il, ça. Nahon. La zia. C'est mezia, mezia. מתי אתה מזיה? כשעושים ספורט. אוי, או באוגוסט, בארץ. כן. כשחם. בגלל החום. אנחנו מזיעים. זה vient de zéa. Zéa, c'est la transpiration. La transpiration. ריח זהה. Odeur de transpiration. Odeur de transpiration. Voilà. Entre la mort tout à l'heure et l'odeur de transpiration, vous avez eu, si vous voulez, une ambiance assez joyeuse aujourd'hui. Ne nous remerciez pas. Vous voulez suivre notre formation en ligne Accours d'Hébreu le Club ? Alors rendez-vous sur accoursdhebreu.fr et apprenez l'hébreu comme jamais en profitant d'un e-learning de A à Z, ou devrais-je dire de Aleph à Tav. Merci à Noé pour leur soutien et merci à notre partenaire Beivrit.